אוקיי, זה יוצא לך... 670. יופי. לפתוח לך כרטיס? לא, מה פתאום? הנה. תודה. מה זה? מה קרה לך בעין? זה סתם, זה מכה. לא, זה לא נראה טוב, אתה צריך למרוח משהו. חכה שנייה, יכול להיות שיש לי פה איזושהי משחה. הנה. זאת משחה ממש מעולה. הומאופתית. זהו. יום יומיים וזה עובר. תודה. את רוצה אולי עזרה עם השקיות? זה חלק מהשירות שלנו, משלוחים. שטויות, זה לא כבד. תודה. בכיף. ביי. ביי. מה זה היה? מה שם לך שם? איזו משחה. תקשיבו, היא ממש נחמדה. וישאירה לנו פה 670 שקל במזומן. לא רע. היי. היי! אפשר להיכנס? בטח, כנסי. איך עבר הלילה הראשון בדירה החדשה, היה בסדר? כן, הדירה מקסימה. ספרי לי על זה, יש בה אנרגיות מטורפות. כן. את יודעת, הייתה לנו תקופת חיים נהדרת שם לי ולברבורה שלי מיטל. באמת? אז למה עברת? התחתנתי. זה יופי. מזל טוב. כן, התחתנתי, זכיתי בבעל, הרווחתי 5 ילדים. למרות שהאמת שעכשיו אנחנו... קצת תקועים בחובות, הוא לא יכול לחזור לארץ. מצטערת לשמוע. שטויות, לא פשוט. לא נורא. סתם אני מפילה עלייך את הצרות שלי. רוצה לשתות משהו? לא, תודה. האמת היא שרק קפצתי להביא לך את הצ'ק. מה דחוף? לא, זה בסדר. יש לי פה 5 שנה מראש לשכר דירה. אני מקווה שזה בסדר. וואו. אל תסתכלי עליי ככה. לא, אני זאת שמשלמת. מה זאת אומרת? אני הרי הגעתי לשכונה כדי לסיים את הדוקטורט שלי בסוציולוגיה. של פרויקט שיקום שכונות. וואו, כל הכבוד. כן, תודה. ואז פשוט אני הבנתי שכדי באמת לחקור את העניין ולחוות אותו עד הסוף, אני צריכה לגור בשכונה. וככה קיבלתי את המלגה של שכר דירה. אוקיי, מהמם, מה שנוח לך. ואם את צריכה עזרה, אז אני באמת, אני פה ואני מוכנה לעזור לך תמיד. האמת שכן, אם זה בסדר לבקש. אני אשמח אם יהיה לך זמן אליי או לילדים שלך לאיזו שיחה קצרה, זה ממש יכול לעזור לי. ברור, עכשיו אני מביאה אותם. עכשיו לא, זה לא דחוף, אני פשוט לא רוצה להפריע. להפריע מה? הם לא עושים כלום הבטלנים. עזבי, עכשיו, שבי. את יודעת מה? חכי, שנייה. אוקיי. רוצה שיכירו אותך. ברבור! בואי רגע נשמה, בואי יפה שלי! Yeah.